טוב, עומר, בוקר טוב. בוקר טוב. מה התחושות למשחק? יש שיגידו, אחד החשובים של מכבי פתח תקווה בהיסטוריה, שמעתי גם כאלה שאומרים את זה. משחק סופר חשוב. לא צריך, אתה יודע, לדבר יותר מדי על החשיבות שלו. השחקנים יודעים, אני יודע. העובדים יודעים, ההנהלה יודעת, כולם יודעים. אנחנו באמת בשבוע האחרון מתרכזים אך ורק בנו. איך להרים את עצמנו, איך לבוא עם אנרגיות נכונות. לעמוד מבחינה טקטית וזהו, מבחינתי באמת השחקנים עשו אחלה שבוע ומבחינה טקטית אני יודע שהם יעמדו כמו שצריך ורק נביא את האנרגיות הטובות והנכונות לנו ונקבל תוצאה טובה. איך מבדילים, אתה יודע, בין הלחץ של אי אפשר לנתק במשחק הזה כי הוא קיים, שזה משחק שהוא אין ממנו דרך חזרה, איך בכל זאת מצליחים לפקס אותם בצד המקצועי? מבחינתנו לחץ הוא תמיד, הוא תמיד נמצא שם, גם אם אתה במאבקי צמרת או במאבקי תחתית, חלק מהספורט הזה, חלק מהמקצוענות שלך, להתמודד עם הלחץ הזה. כל שחקן יודע באמת לנתב את זה לכיוונים החיוביים, ואנחנו באמת כצוות מקצועי באמת מכוונים אותם ואומרים לך באמת איך להתמודד עם זה בצורה הטובה ביותר, ואני, אתה יודע, אני ניזון מהאימונים, וכמו שהם נראים באימונים, ואם יביאו את זה למשחק, אז אני יכול להיות רגוע. עוברות אבל מחשבות חלילה, אתה יודע מה קורה אם אתם לא צולחים את המשחק הזה? כי זה משחק שיש לו הרבה מאוד השפעה. האמת שאני מאוד מאוד חיובי ומאוד מאוד אופטימי, אני משתדל כמה שיותר לחשוב חיובי. מנטרל את הרעשי רקע ואת המחשבות השליליות, ואני מנסה גם להקרין את זה לשחקנים. איך יצאת מביתם? אתה יודע, שיחקתם לא רע, בהמון פרקים של המשחק אפילו הייתם הקבוצה היותר טובה. אבל זה יכול גם לתסכל, כי גם כשאתם משחקים טוב, באות הטעויות האלה שגורמות לך לחשוב, אתה יודע. אין לנו זמן להיות מתוסכלים. ניתחנו את המשחק, הוצאנו את הדברים הטובים וחיזקנו את זה כל השבוע. עבדנו על הדברים הלא טובים, גם אותם תיקנו. ובאמת מקווה שנעשה כמה שפחות טעויות במשחק הקרוב. מה המפתחות? כי הפועל ירושלים היא קבוצה פחות או יותר בסדר גודל שלכם. מה מכריע משחקים כאלה, מי כמוך יודע ואמרת? בסוף זה יוכרע על מי שבאמת ירצה יותר, מי שיביא לב הרבה יותר גדול ונפש טובה ובריאה. אין יותר מדי הפתעות, אין יותר מדי דברים שאתה יכול להפתיע. ברגע שנבוא אמיתיים ונכונים ובעמידה כמו שאנחנו רוצים, אתה מאמין שאנחנו נשמח בסוף המשחק. עומר, בוא ניכנס רגע למשחק ההתקפה ומשחק ההגנה. בהתקפה אתם עושים את ה... מביאים את התוצאות, אתם כובשים. יש לכם בעיה קשה במשחק ההגנה. אתם מקבלים גולים קלים מדי. כמו במשחק בירושלים, שעוד לא התחיל וכבר קיבלתם גול. גם הגול השני היה... לא רוצה להגיד את זה, להתבטא בצורה לא יפה, אבל קל מאוד. אז בעיה במשחק ההגנה, איך אתה מתייחס לזה? וזו נקודה נוספת, לא יודע אם אתה יודע או לא. לפני 44 שנים, אני הייתי שם, אז אני יכול להזכיר לך, כי אתה לא הייתה. היה סיטואציה דומה לחלוטין. מחזור האחרון, בוא לירושלים, מכבי פתח תקווה, שתי הקבוצות נלחמו נגד הירידה, אז היה בפתח תקווה, במשחק באובה עליה שלום, אז מכבי ניצחה 2-1 ונשארה בליגה וירושלים ירדה. אז אומנם כל משחק הוא משחק חדש, אבל זה פרט פיקנטי לגבי ההיסטוריה, ובוא תתייחס למה ששאלתי. והשאלה הראשונה, זה כמו שאמרתי מקודם, באמת כל השבוע התרכזנו באמת לתקן את הדברים השליליים ולעבוד באמת על המשחק ההגנה שלנו, שיעבוד עם הרבה יותר ביטחון ולנקות אותם מהטעויות האלה, כי כמו שאמרת, באמת זה טעויות שלא צריכות לקרות, בטח לא בקבוצת תחתית ובטח לא שאנחנו בעונה כזאת שמשלמים הכל טעות. אז אנחנו כן תיקנו וכן עבדנו ואני באמת מאמין במשחק ההגנה שלנו. ולגבי ההיסטוריה, אתה יודע, מקווה מאוד שהיא תחזור על עצמה בסיטואציה הזאת, אבל זה משחק שונה לגמרי, זה שחקנים שונים לגמרי. תגיד, כמה זה קשה לעמוד היום בפרונט שהאחריות עליך, וכל הכובד עליך, וכל המשקל הזה עליך, לעומת התקופה שהיית כשחקן מוביל, אבל כשחקן. יש בעיה, אתה יודע, שאתה מאמן, יש לך השפעה מאוד מאוד מינימלית על המשחק עצמו ברגע שהוא מתחיל. אתה יכול לצעוק, יכול לכוון, יכול לעשות חילופים, אבל כשאתה שחקן, הרבה יותר הדברים תלויים בך. תמיד כשחקן, אני לא זוכר שהייתי בא בלחץ למשחקים, תמיד הייתי רגוע, כי תמיד שמחתי על עצמי. ופה מה לעשות, אתה טוחן את הראש
הסתכלתי עליך ושאבה נראית כאילו שיש לך משקולת של 10 טון. דווקא לא, דווקא לא. ברגע שהשופט שרק וראיתי את השחקנים שלי וראיתי את הפנים שלהם, הייתי רגוע. בסך הכל אני חי מהם, כאילו שהם, שאני מרגיש אותם רגועים ושלבים ובאמת שהם באים אמיתיים למשחק, אז אני רגוע. ארי כשחקן בולט וכשחקן ותיק, שחקן ותיק בליגה שעבר, היית בהרבה סרטים. אתה רואה את ההתמודדות הקרובה, שזה מה נקרא רגע האמת, שעול החול נגמר. כן, אין ספק, זה המשחק שאין ממנו דרך חזרה. בטקו יש סיטואציה שאולי כן, אבל... הייתי בסיטואציות דומות בחיים, יודע איך להתמודד, עשיתי הרבה שיחות עם החבר'ה, איך לגשת לכזה משחק ומה דרוש. אנחנו מבינים את החשיבות ובאים לעשות את התוצאה. אתה יודע, אתה כחלק האחרון במדרש, איך אתה חווה את כל ההגנה וכל... אתה מרגיש חשוף יותר? אין פה שאלה שאני מרגיש חשוף או לא מרגיש חשוף. תשמע, אנחנו בעונה כזאת, באמת שאני לא חוויתי הרבה זמן עונה כזאת של גולים שספגתי יחסית הרבה עונה. אני כן עושה הרבה שיחות ועובד על הרבה דברים שאנחנו צריכים לתקן, אבל עדיין אני מאמין באמונה שלמה שיש לנו את השחקנים הנכונים לעשות את המשימה, ושאם הם מרוכזים ובאים כמו שצריך, אנחנו נשמור על שער נקי ואנחנו נעשה את מה שאנחנו צריכים לעשות. חווית הרבה דברים כמו שאתה אומר, אבל יש פה כמה שחקנים שהם די צעירים שלא יודעים מה זה לבוא למשחק הזה שיכול להכריע עונה שלמה. תשמע, יש בכל דבר גם מינוס וגם פלוס. תשמע, יכול להיות שהם יבואו וזה שזה שהם לא חוו את זה, אז יכולים לבוא ולהרגיש יותר כלים או משוחררים, או יגידו בסדר, אני עוד לא יודע מה זו, כמו את התחושה הזאת. צד שני, ברור שהניסיון יכול לעשות את שלו, וכן בסיטואציות מסוימות לעזור לו. אבל אנחנו פה קבוצה אחת ביחד, עושים הרבה שיחות, עושים הרבה דרך הצוות המקצועי בא ועוזר ומדבר ומכוון כדי שאנחנו עושים את המשימה שלנו. אם יש בשורה מעודדת ככה לפני המשחק, זה כל סיפור הקהל, שזו הייתה סוגיה שהעסיקה לא מעט השנה, גם עם הקריאות וכל הדברים שמסביב. יומיים לפני המשחק כבר יש 4 אוטובוסים, נכון? כמה זה יכול להשפיע? שמח מאוד שהחליטו במשחק אחד לפני האחרון לבוא ולעזור לנו. אני חושב שקהל זה דבר שיכול לחזק מאוד קבוצה, במיוחד במלחמות הישרדות. ואנחנו שמחים מאוד.